השנה שנכנסנו אליה בשעה טובה, שנת תשפ"ה, היא נחשבת שנת מעשר עני. כלומר, היא שנה שלישית מהשמיטה. מה המשמעות של העניין? שאנחנו נותנים את המעשר שני בשנים א', ב', ד' ו-א', עבדה, ובשנים ג' וו' אנחנו נותנים מעשר עני. זאת אומרת, בנוסף לתרומות שאנחנו נותנים, לתרומה שאנחנו נותנים לכהן, ובנוסף למעשר הראשון שאנחנו נותנים ללוי, אנחנו צריכים לתת מעשר שני, מעשר עני, תלוי לפי השנים שאנחנו נמצאים. עכשיו, לפי מה אתה קובע את המעשר השני ואת המעשר העני? כשאנחנו מדברים על ירקות או קטניות, אנחנו קובעים את זה מראש השנה. מה הפירוש שאנחנו קובעים את זה מראש השנה? מראש השנה תשפ"ה בעצם כבר התחיל מעשר עני. ירקות או קטניות שנקטפו מהשנה הזאת, מי אחרי ראש השנה תשפ"ה, צריכים לתת מעשר עני, ואני אסביר מה הכוונה מעשר עני, אבל קודם כל מאיזה זמן הוא מתחיל. מאיפה אנחנו נדע שבאמת הם נקטפו אחרי ראש השנה? אז אפשר לומר שהירקות הטריים כמו העגבניה והמלפפון מאמצע חודש מר חשוון, אנחנו יודעים בוודאות שזה כבר משנת תשפ"א. עד אמצע חודש מר חשוון זה ספק, ולכן עד אמצע חודש מר חשוון אנחנו נותנים מעשר, גם מעשר עני וגם מעשר שני מספק. כשאנחנו מדברים על ירקות יבשים כמו תפוחי אדמה, גזר, וכמו גזר וכמו בצל, אז הזמן של הספק הזה שעליו אני דיברתי, שזה ספק מעשר עני, ספק מעשר שני, כי יש להם זמן שיהיה ארוך, זה חודש אדר. חודש אדר תשפ"א, עד אז אנחנו נותנים גם וגם מספק, אנחנו לא יודעים מאיפה הסחורה, ממתי היא נקטפה. וישנם בטטות, למשל, שזמן השהייה של הזמן ארוך יותר, אז הספק נמצא אצלנו עד חודשייה תשפ"א. אוקיי, מה בנוגע לפירות? פירות זה שונה מירקות. מה שקובע לפירות זה לא ראש השנה של א' בתשרי, אלא הכנתה של ת' ו' בשבט. כלומר, פירות שגדלו מ' ו' בשבט תשפ"א, אז אנחנו יודעים שאנחנו צריכים לתת מעשר עני מאז. הפירות עכשיו, כן, עכשיו, שאתה אוכל ענבים עכשיו, זה מעשר שני. וזה עד תדבר בשבט תשפ"ו. ובעצם, גם אם אנחנו נרד לדקויות בתוך פירות, אז אלה שמגדלים את הפירות, הם יוכלו למצוא גם בטבת כבר פירות שההכנתה שלהם התחילה, אז הם יסמנו אותם. רוב הפירות, אפשר לומר, רוב הפירות שמגיעים לשוק אחרי תדבר בשבט, הם לא חנתו קודם לכן, אז אתה יכול להחשיב אותם כמעשר עני. ישנם פירות מסוימים, הייתי אומר, שבמקומות חמים, אז בזריזות הם מתחילים לגדול, אז אני אגיד לכם, מדברים פה על שקד, שהשקד כידוע ממהר, האפרסק, מישמש, שסק, נקטרינה, הענבים, זה יכול להיות שהוא עוד לפני, אבל שוב, זה כשאתה יודע, כשאתה לא יודע, אתה מחשיב אותו מאחרי תדבר בשבט לשנה החדשה. קטניות יש להם זמן מדף ארוך מאוד, ולכן אנחנו לא יודעים מתי המעשר עני, מתי המעשר שני, זה מתערבב לנו, זה ספק, ספק כל הזמן. יש לנו פירות הדר, שזה כולל גם אתרוג, לא כולם אוכלים אתרוג. יש לנו את הפירות הדר, את הלימונים וכל אלה. פה יש מחלוקת הפוסקים, האם אני הולך כמו כל הפירות, מתי הייתה הכנתה, או שתמיד אחרי הקטיפה, קטיפה שהייתה אחרי תטבע בשבט, זה נחשב מעשר ענית. קטיפה שהייתה לפני, זה מעשר שני. זה גם, הם נמצאים בספק. כל הספקות הללו הם בעיה. מבחינה הלכתית. מעשר עני, מעשר שני, מעשר שני, מעשר עני. וכיוון שזה דרבנן, אז אני יכול לבוא ולהגיד מספק, מספק אתה לא צריך לתת. תפריש מעשר עני או מעשר שני, כמו שאומרים בנוסח, או, ולא תיתן אותם.
מצד שני, יש מהפוסקים אומרים, כיוון שמהות המעשר היא שורשו מהתורה, אז בספקות תצטרך להחמיר. וכך אנחנו נוהגים למעשה. מעדיפים למעשה, שגם בספק מעשר אני או מעשר שני, תחמיר ותיתן. עכשיו, פה הנקודה הבעייתית. אני חושב שאת הדבר הזה לא יודעים, האנשים לא יודעים. מערכות הכשרות שאומרות לכם שהן מעשרות, חלקם, אני לא אגיד על כולם, אבל חלקם, גם המהודרות שבהם, לא באמת נותנות לעניים את הכסף. לא באמת עושות לכם מעשר עני. הן עושות תרומה, הן עושות מעשר ראשון, הן עושות מעשר שני, שזה חילול על המטבע, אבל כאן זה פוגע להם בכיס. לתת מעשר עני פירושו לתת עשירית לעניים. כשאתה מדבר איתי על הר של, של המלפונים, עגבניות, פירות, שזה דברים יקרים, הם לא נותנים, חלקם לא נותנים. מה הם עושים? הם מפרישים, אומרים ספק. מוצאים איזה שהם ספקות, ספקות, האם השנה היא מעשר עני או מעשר... אתם יודעים הרי שאנחנו, המניינים של השנים זה לא דבר שהוא מוחלט. הם מוצאים כמה ספקות, ספק, לא חייבים להפריש בפועל. זה לא יפה. זה לא יפה משום שהם קובעים לנו איך אנחנו נתנהג עם ההידור שלנו, ואם אנחנו רוצים להיעדר, מכיוון שבעצם המעשרות זה עיקרם דאורייתא, ולחלק מהפוסקים מה שעיקרו דאורייתא ספקות לחומרה, אז זה לא יפה מה שהם עושים. לכן למעשה, בנוסף לכך שאני תמיד ממליץ לא להסתמך על ההפרשות שעושים הכשרויות השונות, כשזה מגיע למעשר אני, זה בוודאי שאני ממליץ ככה. למה? משום שלא בטוח שהם הפרישו אותו. הפרישו. לא נתנו אותו לעניים. וזה שאתה לא נותן אותו לעניים, זה לא פשוט שבאמת יצאת ידי חובה. אלא מה? אם זה ספק, משאירים. נשאר, אתה מקבל את המעשר כמו שהוא. כמו שאת המעשר הראשון, אנחנו לא נותנים ללוויים. מספק, אנחנו לא יודעים, לוי או לא לוי, לא נותנים. אז כיוון שכך, מן הראוי היה שאנחנו נפריש מספק, גם כאשר אנחנו קונים מחנויות שמפרישות תרומות ומעשרות עם הכשר בדוק. אז אני חוזר שוב כדי לסכם. יש לנו זמנים בשנה הבאה עלינו לטובה ושנה הבאה שדברים מסוימים אנחנו נצטרך במקום מעשר שני, מעשר עני. מעשר שני קל לעשות אותו כי אתה מחלל אותו על מטבע וזה נשאר אצלך. אתה אוכל את הפירות. אותו דבר מעשר ראשון. אתה רק אומר נוסח וזה נשאר אצלך. תרומה ותרומת מעשר זה הקצת המעט שאנחנו שמים בתוך שקית וזורקים לפח. אבל מעשר עני דורש מאיתנו חשיבה מחודשת. חשב מסלול מחדש. אתה מגיע לשנה כזאת שאתה צריך כן לתת לעניים לפחות בלכתחילה. איך נותנים את זה לעניים? הם לא נותנים. וגם אם הם נותנים, לא בטוח שהם נותנים כמו שצריך ובמידה הנכונה. וזה הרבה כסף, זה עשירית ממה של כל הפירות. זה בשבילהם הרבה כסף, לכן הם מעדיפים לא לעשות את זה. כדי לעשות את זה בצורה הפשוטה, היינו צריכים מכל קילו עגבניות נפונים, מתתווב במר חשבן, היינו צריכים לחתוך ולחפש, אני אקח לך קצת, תאכל לך פיתה עם חצי מלפפון, פיתה עם חצי עגבניה, כך. אבל איפה נמצא אני שיקח מאיתנו את הפירות האלה, ככה חצי חצי שאני נותן לו, וגם לזכור את זה? אז לכן, העצה הייעוצה, שכבר כתבו אותה הקדמונים, זה לעשות הלוואה. תחילת שנה, אתה בא לגבי צדקה, אתה נותן לו 400-500 שקל, זה הלוואה. עכשיו, אני קונה ירקות, פירות ירקות, עדיין פירות לא שייך, אמרתי עד תטוו בשבט, אבל ירקות מתטוו מרחשבן, בירקות מה שנקרא טריים, לא יבשים, ואז אני בודק כמה עלה לי הקנייה של כל הירקות, כמה עלתה לי, הירקות האלה שצריך להפריש מספק, כמה היא עלתה לי? עלתה לי 50 שקלים, סך הכל, כל מה שקניתי, זאת אומרת שהמעשר פה לעניים זה 5 שקלים, אז אני מוריד מה-500 שקל שנתתי לו 5 שקלים, מוריד 5, אני רושם ככה, שם פתק על המקרר, כמו שנשים צדקניות עושות, ומוריד 5 שקלים. קנייה הבאה, מסתכל על החשבונית, כמה שילמתי ירקות? 10%, מוריד, כל הורדה כזאת זה שאני מוכה לו על ההלוואה. מה הוא עושה עם הכסף? הוא נותן את זה לעניים. מה זה עניים?
עניים זה אנשים כאלה שקודם כל חיים בשפיות, זאת אומרת הם לא בזבזנים, והם בכל זאת לא גומרים את החודש, לא מצליחים לסיים, ולא בגלל שהם מחזיקים שני פלאפונים, אחד כשר ואחד לא כשר, אחד לעולם הזה ואחד לעולם הבא, ועוד מכונית אחת לא ואחת לאישה, ופשוט לא גומרים את החודש, מסכנים, מה אפשר לעשות? הם חיים בצמצום רב, שני מכוניות בקטנה, וכשהילד יגיע לגיל 18 זה יהיה 3. יש לנו פה אחד. אז בקטנה, כאילו, הם אנשים חיים, איך אומרים, יד לפה, יד לפה, ככה זה נקרא. איך אני אוהב לספר, אדם מתקשר אליי פעם, אומר לי, אני מרוויח נטו 13,000 שקל בחודש, נשוי עם אישה וילדה אחת, הוא רוצה יותר לא לתת מעשרות. נטו, 13,500 שקל, הוא לא רוצה לתת מסות, אי אפשר להתקיים, אי אפשר לחיות. מוריי ורבותיי, אני מכיר גם אנשים עם 25,000 שקל לבד, והם לא נותנים מעשרות כי הם פשוט לא מצליחים לגמור את החודש. אז פרופורציות צריכים. לפני שאתה זורק את התפילין לים ואת המעשר לים, תזרוק את המותרות שלך לים קודם, ורק אחר כך תחליט שאתה לא נותן מעשר. לכן ההצעה היוצאה זה באמת ככה לעשות, לתת את הכסף מראש, לתת אותו לגבי צדקה, והוא יחלק אותו לעניים. איזה נוסח? ואתם מורידים אותו, יש נוסח שכשאתה מפריש את הפירות מעשר, אז אתה אומר נוסח של מעשר עני, מי שירצה אני יעמיד את זה אצלי באתר, ומי שירצה יוכל להכניס את הכסף שלו לעניים שמה, כהלוואה, אבל זה בעצם העבודה שלנו השנה, ואנחנו צריכים לזכור את זה שזה קשור לפירות גם מתתווה בשבט השנה ועד תתווה בשבט בשנה הבאה. אז זה נקודה שהייתה חשובה לי להבהרה, מכיוון שהאנשים לא יודעים את זה, לא יודע למה. המעשר אני זה המעשר המקופח. האנשים רגילים שעושים להם את המעשרות בחנות, והם חושבים שגם את המעשר אני עושים להם בחנות, וזה לא נכון. והם נכנסים לאיזשהם ספקות וגדולה צדקה שמקרבת את הגאולה, וכשמדברים על מעשר אני, אין לך צדקה יותר גדולה מזה, וצריך לקחת את זה בחשבון.